אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין, שזה כל הגויים הם איך קוראים? שנייה, אדוני. בהמות. אני יכול להגיד לך משהו? אם יש להם, אם אין להם ציבור. אדם, שנייה, אדם זה השם אדמל העליון. אוקיי. זה כביכול אדמל האלוקים. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת, העם הפך את זה. והאדם בן אדם, כבר אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אבל עיקרון זה השם עליון. אדם זה אדמל העליון, וכיוון שאנחנו פנים של אלוקים, אז הוא קראנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, היות... אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה... אוקיי. כשמשהו יבוא... אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו כמה... 2,800 בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, חשמל, הם בונים את זה, לנו. משרתים את היהודים. אבל יש גם יהודים שעושים את זה. בקושי.